שלום, אני פטל, ברוכים השבים לדלתא רון. פעם שעברה הגענו לעולם חדש, עולם סייברנטי, ונואל שכנראה הגיע לכאן בטעות נחטפה לידי המלכה שרוצה להפוך את כל משתלט על העולם, וכנראה שזה קשור לכך שאין אינטרנט בעיר. אני רוצה לחזור חזרה לעיר, אבל הדרך נחסמה. אני לא בחור של הכפר, תוציאו אותי מהשדה הסייברנטי. שמעתי שיש צוות, קבוצת, מה המילה של זה? לא מוחים, מתנגדים למלכה. עד עכשיו כל מה ששמעתי זה בייגלים יקרים. זה לקנות בייגל רק ב-80 דולר. לא, זה 400, 400. קיבלתי. זה לקנות 400 בייגלים רק ב-80 דולר. נמחת על ידי 400 בייגלים ומיד ובסת. לא באמת, פשוט זה לא יכול לסחוב כל כך הרבה. רגע, לא אפילו לראות מה זה בייגל. גם אני יכול לקבל, אתה בחר אותם. מה זה עושה בייגלה? סידי בייגל. זה מוזיקה עם בכל ביס מעלה ב-80 את החיים. קשה לעבוד כשריז של המלכה, נכון? אבא שלו תיקח הפסקה ותנוח. מוטרה סידי בייגל, רק 400. זה אותו דבר. פשוט מוכר את זה. הוא מוכר את זה פה הדרך חסומה. אני רואה שיש כאן סוג של שדה כוח. מה זה? הדלת. זו דלת בודדה, מסבירה כלשהי אתה לא יכול לעבור בה. זה היה מוזר. אוקיי, רגע. זאת אומרת שפה יש סרט נע, אבל הוא נע בכיוון ההפוך. זה משהו מזכיר קצת את אנדרטל, כאילו מה זה מזכיר? איך הוא מזכיר את אנדרטל? אבל משום מה זה מזכיר לי את אנדרטל יותר. רגע, אז מה יש פה למעלה? שם נראה שזה המשך. או, מי זה? אני ההאקר, אני הולך אחרי הצ'קמרק הכחולים. תמצא 3 בשדה הסייבר בהמשך, ואני אצטרף לעיר שלך. תנועי כמו הבחורים שיש להם, עיר מגניבה. אני צריך לחפש 3 ויים כחולים. וואו. פקה פעם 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 מה זה סופט וויס? זה עשה להם ממש לכולם יפה יפה חתול קטן. האם אתה לא... זה לא כמו שאתה מדבר בדרך כלל? ניצחתי, קיבלתי הרבה כסף. כנראה שמפה זה ההמשך. אז מה יש כאן? חסום איזה שדה כוח כלשהו. עוד אויב. תטפל בהם. תגני, תגן. תטפל בו, מוסיף לו 100%. טיפלת בו בתקווה, הוא כבר לא נגוע בווירוס. כנראה הם מלאים בווירוס. או, התקפה שלו מתערבבת בהתקפה שלו. קיבלתי בו, כבר לא פגוע. זה הרבה יותר, אני מרגיש הדברים האלה הרבה יותר קלים. מה עוד מהפאזלים האלה? אתה תעשה את זה. Agree to all. הצלחתי. כתבתם agree to all, תודה לכם על שהסכמתם לכל הצמחים. עכשיו
כולכם המינינים שלי, ואני יכולה להשתמש בצורה שלכם לפסלים החמודים וצחיקים. מה אם פשוט לא נעשה מה שתגידי? במקרה הזה אני מוכרחה להשתמש במישהו אחר ככל הנראה. כדי שתתחיל לעבוד על זה גם, כן. כן, אבל אני יודע, אני הולך להשתמש בצורה שלכם. זה... מה זה עשה? זה שחרר את צדה... ציפלתי בכולם. מה שהרופא אמר. וויש. וואו. והם הגיעו לעיר שלי. אוקיי, אז הדרך למעלה חזרה, זאת אומרת שכנראה שההמשך הוא מלמעלה, אז בוא נלך למטה. לא, אני לא אעשה סוף סוף עוד פעם, בגלל שאני רוצה לרפא גם. קצת הגן. היא שעגה, וכל אוהבים נהיו יפים. אהו. לא, אתה תעשה אקט, תעשה פטינג, אתה תעשה ספר על הראשון, אני לא יודע אם זה יעבוד, ואתה תעשה פסיפי על השני. כן, זה עבד. ניצחתי. אבל מצב החיים שלי בחירה, מה שנקרא. מהר לפני שהוא יעשה לי דברים מסובכים, אני הולך להשתמש בזה עליו. שם מגינה. עכשיו אמרנו, רור מרדים אותם, אז אתה תעשה... אין לך מספיק זה, אז אתה תעשה... אז... במקום רור תעשה... פטינג, את תעשי ספר על הראשון, ואתה תגן. לשני, אויש! עשיתי, איי. עשיתי לא נכון. תעשה פטינג, תעשי ספר עליו, ואתה תעשה ספר עליו. אוקיי. קיבלתי את התיבת תוצר, היה בפנים גלוריסט. זה צ'קמרק, היה כתוב צ'קמרק כחול. נראה שהוא תקוע. עכשיו בוא נראה, מצאתי צ'קמרק אם הוא יעיר על זה. מצאתי אחד. אחד, המספר הראשוני הכי גדול. אוקיי. פם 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 פם. מזל טוב, בהצלחה להבין איזה מעלית לקחת. המעלית הנכונה היא המעלית הימנית. שלוש, עשר, לא כל כך הבנתי את המספרים האלה. אתה צריך לאסוף את אלה כדי להגיע לכמות מסוימת בשביל... שם היה צריך עשר ופה צריך 16, איי. בוא ננסה שוב.
צריך את הכל בעצם. גיאספל, אוקיי, ג'י. G-I-A-S-F-E יש לי כל אותיות מופיעות פה מסביב. F B מה? E, דילגתי על E. G-I A, S, F, E, פתאום אני קולט. L, F, E, B, R, E, H, B, E, R. היי, קיבלתי עוד צ'קפוינט. אוקיי, עכשיו אני צריך לעשות פה 16. זה אומר את כולם. איי איי איי, כמעט. הצלחתי! תרגע חשבתי שאני לא אצליח. ומה זה? הוי השלישי! אבל מה זה? רק וי? בוא נחזור אל הבחור הזה. מצאתי שלושה ג'קמארק אליט, אני עכשיו אחיה בעיר שלך. אולי דרכי הסאבר שלנו ייפגשו שוב במחבוא של המלכה, בארמון של המלכה. בינתיים תראה לי, תן להראות לך את הכוח של הג'קמארק הכחולים. רק תזיד לי להראות לך, עכשיו. עכשיו אני אופיע בכל מיני מקומות. אוקיי? עכשיו ההמשך הוא פה למעלה. ועכשיו אמר שההמשך זה מכאן. אני צריך רק שיש כדי להמשיך באמת. עוד פעם הוא. זה... וואו! אאו. אני שכחתי שאני יכול לרוץ. אאו. זה היה קצר. זה מפחיד אותי שזה קצת היה קצר. אאו. מבוי סתום. אוקיי, מה הקטע חבוב? חבוב? מי חבוב? השם שלי הוא מתוק. כמו סוויט או כמו מתוקים, מתקים. אל תגידו לי שלא שמעתם על ה-Sweet Captain Cakes. לא מזלזל, לא נשמע לי מוכר. כנראה שהפעולה שלנו עדיין מחתרתית. Sweet Captain Cakes, לא רק שדה הסייבר, שלישיית המוזיקה הטובה ביותר של שדה הסייבר, אנחנו גם המחתרת האחרונה נגד המלכה הרשעה וכל הצוות שלה. זה מתחיל להתנגד אליכם. מה, אנחנו נלחמים במלכה גם כן? לא, או, קפטן ראה אתכם עוזרים לחטוף איזה ילדה. היי, היי, קפטן. לא תן לאף אחד להניח את האצבעות שלהם על הגברה שלנו. מלבדנו. זאת הנקודה, קפטן. זה כאילו חצי מהנקודה, 60%, 55. אנחנו מוכיחים... מתנגדים, לא שחקנים. אנחנו מתנגדים שמשחקים.
אנחנו לא משחקים, אנחנו לא משחקים. זה קשה לי לעקוב מי אומר מה. זהו זה, קיי-קיי. בוא לכאן. אז יש את קפטן, קיי-קיי ואת... זה שאני לא זוכר כלום. קיי-קיי, אנחנו שחקנים. אני לא נגן תקליטים. רגע, הם בורחים לנו. סוויט צ'יל. יהיו עוד אנשים רעים. לא, זה ההזדמנות שלנו. אתם מוכנים? בואו נלחם. לא, אבל אנחנו לא אנשים רעים. קיי קיי, כן. תעשה קצת מוזיקה קרב, אוקיי. הם לא רוקדים. תרקדו. כולם רוקדים. הם רוקדים את הריקוד של פינאץ. כולם רוקדים עם סוויץ. ומה שעובדים בגרוב. אני אוהב את השיר הזה. אני אוהב את השיר הזה. בסדר, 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 בסדר. אאו, תשתו אותי. אולי נוכל לגרום לכולם לרקוד? נוכל לנצח? אוקיי, הוא רוקד. אתה תרקד, את הגני. אתה תעשה... אתה לא יכול, אז גם תגן. קיי קיי, הלך לאיבוד בגרוב. היי, אני אוהב את השיר הזה. תרקוד, תרקוד כולם. היי, אל תיגעו בכובע הזה. ככל שהם יותר רוקדים ככה, זה הקרב יהיה יותר קשה, כי כל פעם שמישהו רוקד... קיי-קיי יצא מהריקוד! שכחתי את... אוי, לא. קיי-קיי פשוט נמשיך לרקוד. כולם רוקדים. מה יש אני? מצב החיים שלי לא כל כך טוב. כי לפני ה... לא, קריס! מתישהו זה נגמר? מתישהו זה נגמר? קריס, היי קריס! אז זה נעשה עכשיו. אנחנו לא יכולים לפעול עם קריס למת. אל תגיד את זה. אני פשוט ארפא אותם ו... היי רגע. למה אנחנו לא יכולים לפעול בלי קריס? כי זה היכולת המיוחדת של קריס, אז... אתה חושב שאני... טיפשה מדי כדי בשביל לרקוד בעצמי? אני עם זה משהו שהיה חייב לקרות. סוזי למדה S-Action. היא יכולה עכשיו... לפעול... מהמניו של... מהקסם שלה. סוזי, אני לא חושב שאת צריכה... Happy feet. סוזי קרמה לרזי ללמוד את R-Action אפילו למרות שהוא לא רצה. אני מצטער קריס. קריס, אולי אתה תמשיך לרקוד? כדי לנצח הייתי חייב שהם ילמדו את זה, כי אני צריך ששלושתם ירקדו על שלושתם אנשים. תרקוד, תרקדי, תרקוד. אני רוקד עם סוויט, סוזי רוקד עם קיי-קיי, ורצה רוקד עם קפטן. כולם רוקדים. איזה קרב מוזר. Everybody dance now. הקרב נוצח. תרגישו את הקצב. תסתכלו על התנועות שלי. תרקדו, תרקדו. היי, מפסידנים, תפסיקו עם זה. הקרב נגמר. נגמר? במילים אחרות, הפסדנו? האם זה מה שאנחנו יכולים להיות חברים? קיי קיי, לא! להילחם זה לא מה שהסגנון שלי בכל מקרה. כן, כי אתה פחדן. אני מקווה, זה היה כיף לרקוד אבל, סוויט, אל תדאג. אני חושב שה... ריקודים שלנו הביסו אותם. הביסו אותם? כן. בצורת הרחמנות. תראה, כשרקדנו איתם, שכנע אותם שאנחנו מגניבים. עכשיו אנחנו בצד שלנו? כן. היי, אתם שלושתכם, ברוכים הבאים לצד של הטובים. אנחנו כבר בצד של הטובים. לא, פשוט תזרים עם זה סוזי.
בואו ניפגש שוב בחנות הזבל שלנו. חסמנו את הדלת, אבל אנחנו נפתח אותה מחדש. אוקיי, כולם, בואו נלך. הדלת... זה הסרט נע שראיתי. הזיקוקים שהוא עשה. זאת החנות שדיברו עליה? קראש, בום, בנג. יש רעש נורא מתוך הבניין הקרוב. אתה מלא בכוח של הרעש, של מוזיקה רועשת. שמעתי שהחנות הזאת היא בסיס של מורדים. אבל אני מבין שאני לא ממש יודע איך אני יכול לעזור להם. מה אני יכול לקנות? סידי בייקל ב-100. יש לי הרבה כסף. בואו נקנה סכין חדשה לסקריס. קניתי אותה, הבדתי את זה. נשק חדש לסוזי. כן, קניתי. אני לא אקנה את כל האוריז כי כבר יש לי. נקנה אבל כמה כאלה, לא 10. ב-100, לא ב-80, אוקיי, אז נקנה נגיד 3. בוא נמכור, לפני שנמכור נדבר על עצמכם. אני סוויטן, החברות קוראות לי קפטן קייקל. אנחנו עבדנו בצליל בעיר הזאת עד שהמלכה הגיעה. קייקי זה כיסור של עוגות. קייק, קייק, לא קייקי. גרמה למוזיקה שלנו להיות לא חוקית. אלא אם כן אנחנו עושים שירים שהיא אוהבת. אבל הזבל היחיד שהיא נהנית ממנו הם הדיסטרקס ההפוכים שבו הזמר מזלזל בעצמו ומשפח את המלכה או רעשי מוזיקה. אבל אפילו אם המלכה מנסה להגביל אותנו כשהיא עזרת המוזיקה, שומעים את זה? אנחנו המחתרת, קראש בום בנק. לכן הכנו את חנות הזבל הזאת, נממן את המרד שלנו. עושה כזה דבר. ברה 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 ברה. נוסיף לי 4 כוח ונוסיף אותי למעצבן. רגע, בוא נקרא שנייה. למרות שנשקים אני לא משתמש בהם בכלל. מה זה עושה? כששמתי להם איזה קראתי שאני לא משתמש בנשקים, אז אני לא יודע את כמה... בעצם צריך לשמור, כי אני עכשיו הולך למכור להם את זה. אמרתי שיש לנו הופעות. מה רוצה לראות אותנו? מה יש לנו? יו, אתה יכול להתמודד עם זה? תחזיקו את האנטנה שלכם. איך זה היה? התלהבתם? כל השירים שלנו הם רק בארבע שניות. לגבי המלכה. המלכה לא תמיד הייתה כל כך קשה, לא, היא הייתה. היא פשוט נהייתה יותר גרועה. זה לא קרה עד שהמזרקה האפלה הופיעה, שהתחילה להשתגע. אביר זה, אביר זה, המזרקה זה, כאילו... מה יש לאביר שלי אין, באמת. כמו שאמרתי, לא תמיד הייתה כזאת רעה, היא הייתה נתנה לנו ממתקים, רק כך שאנחנו היינו מתוקים. אני לא קיבלתי ממתקים. תמיד קראת לה, אוהו, זה מאמא קפטן. כן, וזה גרוע? נהיית כמו אמא, ותמיד היא מתחממת. קייק, תעזור לי כאן, קייק, מה אתה חושב? אני? אני אוהב ממתקים. כן, תעשו את הקייק. אנחנו צריכים להתמודד, להסתכל על מה שחשוב. אמא, להקעתי לכם. אנחנו לא
ניתן, נשמור על... נצא מ... מהקצב. יש למישהו טיפות לימון? עבודת זבל, המקרה שלנו זה להפוך זבל למכונות. הלקוחות שלנו לפעמים יוצאים, הם לא מאוזנים. הם גם מריחים לא מאוזן. כאילו לפעמים אנשים מוזרים, בחור מוזר, קטן, הוא רצה שנהפוך אותו, נגניב אותו לארמון המלכה. אנחנו רק מורדים, אנחנו לא רוצים להיכנס לצרות. בזמן האחרון, אלו לקוחות ממש מכובדים. איש עם טעם. היה לו דרך במילים. לא יכולתי אפילו להבין אותו. אבל כל מה שהוא עשה זה לעקוב אחרי התבנית, נכון? זה יהיה הזמן שלנו לפרוץ. כן, אנחנו הולכים לפרוץ, בגדול. להתראות, נראה להתראות. מה בדיוק לנזר הזה עושה? זה התקשר בטלפון? לא עובד. אוקיי, ופה נגמר המשחק שלי. פעם הבאה אני הולך להמשיך להסתובב בדרך הסייברנטית הזאת בינתיים. אז תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.